על פי המסופר במקרא, מקורו של עם ישראל מאדם אחד. אברהם אבינו נולד באור כסדים, ולאחר התגלות אלוהית שבישרה לו כי יהפוך לאביה של אומה גדולה, נדד במצוות האל לארץ כנען. ההבטחה האלוהית התגלגלה מאברהם לבנו יצחק, ומיצחק לבנו יעקב, שנקרא גם ישראל. 12 בניו של יעקב יהפכו בעתיד לאבות 12 שבטי ישראל. עקב רעב כבד שפקד את כנען, ירדו בני יעקב למצרים הפוריה, בה זכו לשגשוג. אך עם הדורות הפכה המשפחה לעם עבדים, ששועבד על ידי המצרים במשך 100 שנים. זאת עד אשר שלח אלוהים את משה, להנהיג את העם ולהוציאו מעבדות לחירות. סיפור יציאת מצרים מונצח בחג הפסח. במעמד הר סיני נחרטה ברית בין אלוהים לעם ישראל, בה הובטחה לו ארץ כנען, ומצידו התחייב העם לשמור על מצוות התורה. אירוע זה הוא המוטיב המרכזי של חג השבועות. לאחר המעמד, המסע לארץ המובטחת ארך כ-40 שנה נוספות. את נדודי ישראל הארוכים במדבר אנו מציינים בחג הסוכות. ערב הכניסה לארץ מת משה, ואת מקומו כמנהיג העם ירש יהושע בן נון, עוזרו הנאמן. המקרא מספר על מסעות צבאיים בהובלת יהושע לכיבוש הארץ מידי עמי כנען. בעקבותיהם התנחלו 12 שבטי ישראל בשטחי הארץ. לאחר ההתיישבות סבלו השבטים מאיומים וקשיים מצד שכניהם. בכל פעם קמו לכל שבט מנהיגים שהובילו מאבק לשחרור ולישועה. היו אלו השופטים ששימשו כמנהיגים מקומיים וזמניים. אך היעדר מנהיגות ריכוזית סיכן את קיום השבטים, והם שיוועו למינוי מלך שיאחד את העם. בעקבות זאת הומלך שאול, שאיחד את כל שבטי ישראל. לאחר מותו, בערך בשנת 1000 לפני הספירה, עלה למלוכה דוד בן ישי, שייסד שושלת מלוכה חזקה שתמלוך 100 שנים קדימה. דוד המלך כבש ממלכות שכנות, הביא את ממלכת ישראל המאוחדת לשיא גודלה, הפך אותה למעצמה של ממש, וקבע לראשונה את בירתה בירושלים. לאחר מות דוד עלה לשלטון בנו שלמה. בימי שלמה מתאר הסיפור התנ"כי תקופה של שלום, פריחה כלכלית, קשרי מסחר ענפים והשפעה רחבת ידיים. בנוסף, לשלמה מיוחסת בניית בית המקדש הראשון, מרכז הפולחן של עם ישראל בירושלים. בשנת 928 לפני הספירה, לאחר מות שלמה ועליית בנו למלכות, התפלגה הממלכה לשתי ממלכות עצמאיות, ממלכת יהודה בדרום וממלכת ישראל בצפון. בתחומה של ממלכת יהודה שכנו שבטי יהודה ובנימין, ובתחומי ממלכת ישראל שכנו 10 השבטים הנוספים. עד כאן הוצג הסיפור המקראי. לעומתו, המחקר ההיסטורי והארכיאולוגי מעלה תמונה שונה. בעוד התנ"ך מדגיש את הגעת העם מן החוץ לתוך כנען, כפי שמתבטאת במסעו של אברהם או ביציאה ממצרים, חלק מהחוקרים סבורים כי מקורו של עם ישראל דווקא מתוך כנען. ובניגוד לסיפור הממלכה המאוחדת, המתוארת כתקופת הזוהר של עם ישראל, ממלכת ישראל וממלכת יהודה התפתחו דווקא בנפרד. בשנת 1250 לפני הספירה התאפיינה ארץ כנען במערך של ערי מדינה כנעניות, הנתונות לשלטונה של האימפריה המצרית. אך אז, בתהליך דרמטי שנבע על פי חלק מההשערות ממשבר אקלים,
החלה קריסה תרבותית מסיבית שזעזעה את העולם הקדום כולו, ובכללו את כנען. וכך, עד שנת 1100 לפני הספירה, מצרים איבדה מכוחה באזור, וערי המדינה הכנעניות חרבו. על גבי הריסות העולם הישן החל להיווצר סדר חדש. בתהליך ארוך והדרגתי שהתרחש בערך בין השנים 950 ל-800 לפני הספירה, התגבשו זו לצד זו ממלכות טריטוריאליות. ארם דמשק, עמון, מואב, אדום, ישראל ויהודה. הממלכות גיבשו לעצמן סממנים תרבותיים וזהות לאומית. ממלכות ישראל ויהודה חלקו מאפיינים משותפים, ובראשם השפה העברית ואל משותף, ששמו נכתב י' ה' ו' ה'. אך לצד אל זה התקיימו פולחנים לאלים רבים אחרים, מצב המכונה פוליתאיזם. בשתי הממלכות העבריות פעלו דמויות שנקראו נביאים, שעל פי המסופר במקרא נלחמו בעבודת האלילים ומשכו את לב העם לכיוון מונותאיזם, האמונה באל אחד. בפועל, המונותאיזם ילך והתבסס רק בעוד מאות שנים. בירושלים, בירת ממלכת יהודה, שכן בית המקדש. במקדש שירתו כהנים שביצעו פעולות פולחן שבמרכזן הקרבת קורבנות. עם זאת, ביהודה ובישראל היו מקדשים ואתרי פולחן נוספים. ישראל הייתה הגדולה והחזקה מבין שתי הממלכות העבריות. יהודה חסתה בצילה, וייתכן כי אף הייתה וסלית שלה. בעוד ממלכת ישראל התברכה בשטחים נרחבים הטובים לחקלאות, ממלכת יהודה נאלצה להסתפק בשטח מצומצם, הררי ומדברי. עם זאת, בעוד בממלכה הצפונית התחלפו שושלות מלוכה בזו אחר זו בשל רציחות חוזרות ונשנות, השלטון ביהודה התאפיין ביציבות מרשימה של שושלת בית דוד. בין ממלכת ישראל לממלכת יהודה שררה לעתים מתיחות, אך לפרקים הן גם שיתפו פעולה כנגד אויבים משותפים באזור, באופן ראוי לציון כנגד הממלכה הצפונית ארם דמשק, שהייתה נתונה בחיכוך מתמיד עם ישראל. בעוד ישראל וארם דמשק נאבקו זו בזו, במזרח הלך והתהווה איום חדש ועוצמתי, האימפריה האשורית. בשנת 745 לפני הספירה עלה לשלטון באשור תגלת פילעשר השלישי, שנודע בכיבושיו הרחבים וחסרי המעצורים, בחורבן האיום שהשאיר אחריו, ובהגליות המסיביות של אוכלוסיות, שנועדו לפרק לחלוטין כל מסגרת של זהות לאומית בשטחי האימפריה. בתחילה השתעבדו ממלכות האזור לאשור והעלו לה מס. אולם בהמשך החליטו לגבש ביניהן ברית רחבה ולמרוד יחד באימפריה. רק אחז, מלך יהודה, סירב להצטרף לברית זו והחליט להתמיד בהעלאת המיסים לאשור ולא למרוד בה. בתגובה, ממלכות ישראל וארם דמשק עלו יחדיו על ירושלים וצרו עליה, במטרה להפיל את שלטונו של אחז ולצרף את יהודה בכוח לברית האנטי-אשורית. אך תוכנית זו לא הושלמה. במהלך פתע החל תגלת פילעשר מלך אשור להכריע את ממלכות האזור ודן את הקואליציה לתבוסה. בשנת 732 לפני הספירה כבש את ארם דמשק, והמשיך וכבש את ממלכת ישראל. במשך 10 שנים נוספות המשיכה להתקיים ישראל כממלכה הררית קטנה סביב העיר שומרון, בירתה, עד שבשנת 722 לפני הספירה מרדה באשור שנית,
תחת הנהגתו של הושע בן אלה. 2 לאחר מכן עלה סרגון השני מלך אשור על שומרון והחריב אותה סופית. ממלכת ישראל, מעצמה אזורית מפוארת שהתקיימה למעלה מ-200 שנים, נמחתה מעל פני האדמה. תושביה, 10 השבטים, הוגלו למעמקי האימפריה האשורית, נטמעו בה, ועקבותיהם נעלמו לעד. חוקרים רבים סבורים שכאשר נותרה יהודה לבדה, שגשג נרטיב הממלכה המאוחדת של ימי דוד ושלמה. ההיסטוריות הנפרדות של שתי הממלכות העבריות שולבו זו בזו, והמיתוסים הלאומיים מוזגו. וכך, ישראל אומנם חרבה, אך מורשתה השתרשה בתרבות ובזיכרון היהודאי. בפרק הבא נמשיך ונעקוב אחר ממלכת יהודה שנותרה כעת לבדה. נזכור את מרד יהודה באשור, את עליית בבל, ונסיים בחורבן ירושלים.